שלום. שלום. הגעתי לכרטיסים המופעים. כן. כן, רוצה לברר את התשתיות שלכם בבקשה? את המחירים לכרטיסים? למה? הצגה מלך שלושה נסיכים. אני לא כל כך מבינה אותך. ההצגה מלך שלושה נסיכים שמציגה נראה לי בימה אני חושב, כשאר דברים האחרים, אבל נראה לי שזה לא ברור כל כך. אנחנו לא מוכרים פה כרטיסים לבימה. לא, זה לא בבימה. אז איפה זה? מה, מצוין, זה 16. איפה? רחוב 16, שאר דברים האחרים שלכם, אבל נכון, אתם מוכרים את הכרטיסים, כן? אני... לא, אני... עוד רגע, בבקשה. הלו? כן. כן. כן, שאר המחירים אבל שלכם זה על אותו תשתיות, נכון? לא. ומה יהיה בשאר המחירים של הכרטיסים של הפורנו? תלוי בשלגום של להזרים. את מדולי בשאר דברים אחרים איתך? סליחה? טוב, יאללה, תבלי. מי זה?